Ai. טוב, אנחנו עכשיו לפני שבת. מאז שפתחתי ערוץ חדש, בא לי כל שנייה להסריט סרטון. עכשיו, הבגד הזה שהיום לבשתי, אני חייבת להראות לכם, זה היה אוברול מכנסיים, שרוואל כזה. אתם רואות אותו? כן, הנה. זהו. הוא היה אוברול ארוך מכנסיים, שרוואל. פשוט חיברתי אותו לחצאית וקיצרתי אותו, ואז גם נהיה לי מטפחת. כן. ואז גם נהיה לי את המטפחת. אז זה זרה. זרה והנעליים זרה. אז אני מאחלת לכם שבת שלום, בטח אתם לא תראו את זה בשבת. אז גם חג שמח. מה לי עכשיו לוחש לי פורים שמח לפני שהוא הולך לבית כנסת? ביי, אני לא יכולה לעשות לכם ככה, כי זה עוד יום שבת, ואם אני אגע בו, הוא לא יוצא, וזה בית משוגעים, הוא נמרח לכל מקום כמו לק. זהו, אז ביי. Thank you.